ערב טוב, נדבר קצת על, שוב, הגיעה נכונה בזמן שאנחנו אומרים את הסליחות. אז אמרנו היום, אתנו לבקש ממך כפרה, נכון? אתנו לבקש ממך כפרה, נכון? So, יש אנשים שאומרים, אתנו לבקש ממך כפרה בצהרה, וזה מלעיל, וצריך לומר בעצם מלרע. זאת אומרת, לא אומרים בצהרה כפרה, אלא בצהרה כפרה, שזה מלרע ולא מלעיל, לכן צריך להקפיד על זה. אתנו לבקש ממך כפרה, היום ונורא, משגב לעיתות, בצהרה. בגלל הנגינה, העם נהגו לומר כפרה ובצהרה, מלעיל. נכון לומר מלרע, ויש להקפיד על כך. מלרע ומלעיל משנה. אני לא יודע מה זה משנה פה, אבל זה משנה. למשל, יש מילים שזה ממש באו, כמו באה ובאה. אז זה משנה, מה פה אני לא יודע מה זה משנה, אבל זה מסתם משנה משהו. צריך לבדוק לעומק מה זה משנה. אולי אבירן תחקור בזה. אבירן, תחקור מה זה, מה זה משנה, מה הרעיון. או, אז אין מילה כזו כפרה. טוב, עוד דבר, יש דברים שאנחנו אומרים בתפילה ולא עושים, ויש עם זה בעיה. מה הדברים ולא עושים? למשל, אתה אומר שהשם, שאתה אומר את דמעותיי, ואתה אין לך דמעות. איך אתה אומר דמעה, דמעותיו, אין לך דמעות? אז כתוב כך, יש שיעירו שבסליחה מתחילה, אליך השם נשאתי עיניי, נכון? אברך תעתי וגם את דמעתי, נכון? שימה בנודיך. וגם את דמעתי שימה בנודיך. נודיך זה הכלי הזה, שזה מעור עשוי, אוקיי? בכל אופן, ואת דמעתי. עכשיו, יש לך דמעה? אם אין לך דמעה, אתה אומר ואת דמעתי. No, so basically we said that you have to pronounce the word correctly to say כפרה and בצרה, אוקיי? אוקיי? ואז רגע, אז תקשיב, וגם דמעתי שימה בנודיך, שלכאורה אם אינו בוכה במעמד ההוא נראה כדובר שקרים. זה לא אמת. אז כתוב ככה, ולי נראה שאם הוא ברכה, שסליחה, שאם הוא בוכה ביום הכיפורים בשעת הוידוי, או בפרט בוידוי של רבנו ניסים, ראש ישיבת בבל, יכול לכוון, עכשיו שאנחנו אומרים בסליחות, ודמעתי שימה בנודיך, שימה בנודיך על בכיותיו ודמעותיו שביום הכיפורים. ואין הכרח שתהיה בחייתו באותה שעה שאומר כן. לכן בפיוט, לך אלי, לך אלי, תשוקתי, יש שם נורים, אנסך את דמעי לך, שאם מחווה על דמעותיו שבשעת הוידוי, שפיר דמי. לכן ראיתי לגאון רב שלמה זלמן נוירבך בספר של ממועד, שכתב שאף בסליחות שמוזכר בהן בחייה ודמעות, יכול לאומרם אף על פי שלא בכה, ויכוון לדמעות של כלל ישראל. עד כאן. וכל שכן, אם הוא עצמו בוכה ביום הכיפורים, כמו רוב המון ישראל המתפללים בכוונה, זה שפיר דמי. זה רק לתת לנו גם קצת טעם, שאדם צריך בתפילה, במקומות מסוימים, איך זה נקרא? בוידוי, או בסליחות, להוריד דמעה במקום שאפשר. לקחת את הסליחות, כהזדמנות לחזור בתשובה ולתקן את המעשים ולשפר את התפילה ולא לבוא, כבר הרב עיר על זה כמה וכמה פעמים חכם עובדיה, לא לבוא לשורר בשביל השירה, לא לבוא בשביל הצעקות, שב בבית, צעק בבית, תבוא לפה להתפלל, תבוא לפה להתחנן, זה המקום, צעקות עושים בשוק. So in a nutshell it says that in some places in the tefillah you mention tears and you ask from Hashem to take these tears and take this bechia, cry out and treat it as forgiveness also to show your seriousness and so forth and so on. And you actually, you're saying that you have tears and you don't have tears. So it's kind of, it contradicts itself. So you can say that even nevertheless, you send it to Silichot, Hashem, take your tears, even if you don't have tears, you mean
to you refer to the tears that you have in Yom Kippur, the tears that you have in the vidui in Yom Kippur, or as says Rav Shlom Zalman Orbach, that you can refer to the tears of Klal Yisrael, those that really saying the tefillot with the ma'ot with tears. Ad kan.